בואו נצא לשטח ונראה מה קורה באמת לקראת האירוע הגדול. צבי טסלר, איך הולך להיות האירוע? איך פריד אומר? חבל על הזמן. אני כבר חודש מתכונן לאירוע, אני מחכה ליום הזה הגדול הזה, לא מעניין אותי, לא קורונה, לא שמורונה, אני שם משעה 8 בבוקר. יהודית בנדיק, איך את מתכוננת לאירוע? תאמין לי, מתו לי כל ההדרכות, אבל הכל שווה בשביל זה. מוישי כהן, מנכ"ל יד שרה, איך אתה מתכונן לאירוע הגדול של המתנדבים? היי, בני, שלום, מה שלומך? עסוק, עסוק מאוד, ברוך השם, מתארגנים, מתכוננים. נשמח לראות את כל מתנדבי יד שרה מגיעים, שמחים. אבי, אתה טס, איך אתה מתכונן לאירוע? מה זה אני מתכונן? עצרתי הכל, לא עושה שום דבר, רק מתרגש לקראת האירוע. מרים, איך הולך להיות האירוע? אני בטוחה שזה הולך להיות משהו מדהים ויפה, לפי איך שזה נראה. מוסטפה, איך אתה מתכונן לאירוע של יד שרה? אני מתרגש מאוד. איך אתה מתכונן לאירוע של יד שרה? האירוע הולך להיות הכי טוב שהיה אי פעם. חנה קרמן, איך את מתכוננת לאירוע הגדול של מתנדבי יד שרה? איזה כיף, מחכים! נחי, איך הולך להיות האירוע? אולי כשמעתי שהולך להיות פצצה, פרפריד, אווירה, מתנדבים. שמע, אני הולך להגיע, אם אתה לא מגיע נראה לי בעיה שלכם. אספר צ'סטר, מנהלת מוקד המצוקה, איך את מתכוננת לאירוע? איזה מרגש, יש אווירה מהממת כאן. המתנדבות, הנה, זאת הרשימה שיושבת לי על השולחן. גם היום מישהי שאמרה, אני מתלבטת וכזה, אז כן, וזה מה שאמרתי לה, את והנכדה שלך, אווירה מדהימה. תודה, בני. תותח, אריה תותח, האיש מהמחשבים, איך אתה מתכונן לאירוע? עושים דברים מדהימים, תודה רבה. איך אתה מתכונן לאירוע של יד שרה? וואו, אני מתרגש. סליחה על ההפרעה. איציק, איך אתה מתכונן לאירוע? מה זה מתרגש? חבל הזמן. ואיך אתה מתכונן לאירוע הגדול של המתנדבים? וואו! חנני, איך אתה מתכונן לאירוע הגדול של המתנדבים? מתקשרים לכל המתנדבים, כולם לוודא שכולם מגיעים, הסעות, הכל, ברוך השם. הולך להיות אש. אש, אש בעיניים. איך אתה מתכונן לאירוע, שמעון? מתכונן לאירוע בהתרגשות גדולה, ובאהבה גדולה ליום כזה מיוחד שיהיה לנו. נחום גיטמן התותח, איך אתה מתכונן לאירוע הגדול של המתנדבים? מסיימים לרשום עכשיו את אחרוני המתנדבים, תזדרזו להירשם כמה שיותר מהר, נשארו עוד מקומות.